כפי שהבטחנו, נמצא איתנו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ברעיון. משעמם. משעמם. אצלנו הבטחות מקיימים. מה שאתה בוחר, זה מה שאתה מקבל. בטח הקשבת היום לדברים שאמר חבר הכנסת טראמפ בן ברק, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. הוא דיבר על המפלגה שלך כמפלגה אנטי-דמוקרטית. הוא דיבר על ציבור הנשים של הציונות הדתית כאל ממש סכנה. זאת אומרת... זה יעקב, אם היה מדובר רק ברם בן ברק, אז באמת הייתי פותר את זה באיזה הערה צינית, שאני מקווה שטל אמרה לו תודה שהוא עוד מרשה לה, נכון לעכשיו, להיות כאן בטלוויזיה עם כיסוי ראש, הוד רוממותו מאפשר. לא חושב שרם בן ברק שווה יחס. אגב, כן שווה לבחון מה קורה לכל אותם בכירים בדימוס, זה יאיר גולן, זה רם בן ברק, שאיפשהו מאבדים את הראש, מתחילים לדבר שטויות ברגע שהם נכנסים לפוליטיקה. אבל אני כן רוצה להסביר למה אני רוצה להגיד. נקודה חשובה, כי הם בכירים במערכת הביטחון. כיוון שיש, אז זה מה שאמרתי, כן, הבכירים בדימוס, מערכת הביטחון, שאיך שהם נכנסים לפוליטיקה, מתחילים לדבר שטויות. זה קורה ליותר ויותר מהם. אבל זו האמת שלהם. זה לא שטויות. אז לכן אני רוצה להסביר למה אני רוצה שכן להתייחס לזה בצורה רצינית. תראה, בסוף יש קמפיין השחרה והפחדה. ואני שנים כבר אומר שהשמאל לא רוצה לנצח בדיון, הוא רוצה למנוע את קיום הדיון. אגב, הוא לא יכול לנצח בדיון. כיוון שאתה נכנס לדיון לגופו של עניין, בטיעונים רציניים, אינטליגנטיים, כמעט בכל נושא אנחנו ננצח. אז מה עושים? מונעים את הדיון? איך אתה מונע דיון? אז א', אתה משחיר ומייצר דמוניזציה ליריבים הפוליטיים שלך. במקום לדבר עכשיו על מערכת המשפט ועל הכשלים שיש בה, ואם צריך לתקן ואיך צריך לתקן, ולהיכנס פה לגופו של עניין ולשאול מה קורה לעינויי דין, ומה קורה לסחבת, ומה קורה לעסקאות טיעון, ומה קורה לאחוזי הרשעה, ומה קורה לזכויות חשודים ונאשמים, וכמובן מה קורה בשאלות חוקתיות. בוא נגיד שהימין רוצה לשבור ולהרוס ולקלקל, נייצר איזה השחרה, נסתום את הפה ולא נצטרך לייצר דיון. במקום לנהל דיון ערכי, כן, ערכי בשאלות של חברה, בשאלות של תרבות, של זהות, אז בוא נקרא להם הומופובים, ובוא נקרא להם ממציאים כל פעם מילים חדשות כדי לסתום להם את הפה. ובמקום לנהל דיון אמיתי מול הציונות הדתית, על ערכים, על דרך, על חזון, על תוכניות עבודה, על התיישבות, על ציונות, על זהות יהודית, בואו נפחיד את הציבור. אז אנשים הדתיות הופכות להיות דמון? כן. אנשים הרי בעבר הדמון של אנשים העלו על המוקד, יכול להיות שיעלו אותם על המוקד גם. אז בואו נגיד שהציונות הדתית היא חשוכה. אני לא מאחל, אני רק אומר מה קורה. אז בואו נגיד שהציונות הדתית היא חשוכה וכזו מסוכנת, אז נעלה על המוקד. אז בואו נגיד שהציונות הדתית היא חשוכה ופרימיטיבית, והיא רוצה לכפות. עכשיו אני אומר לכם, אני מסתכל למצלמה ואומר לצופים שלנו, אתם יודעים, אנחנו לא מאמינים בכפייה, כי התורה לא מאמינה בכפייה. אגב, זה 180 מעלות מהתפיסה של המשפט המודרני. משפט מודרני בנוי על אכיפה, נכון? ברדוגו יודע. אחד ממושכלות היסוד במשפט פלילי, זה נורמה שלא נאכפת, היא נורמה שלא קיימת. אל תחוקק אם אתה לא הולך לחוף, כי בלי אכיפה שום דבר לא שווה שום דבר. התורה הפוכה לחלוטין, היא בנויה על חינוך, היא בנויה על הקניית מושגים של טוב ורע, קודש וחול, ערכים מוחלטים. 99.9% אין אכיפה, זה בן אדם לאלוקיו, לא רוצה עכשיו לתת על זה הרצאה גדולה. אבל צריך לדעת את זה. חוק העונשין, למשל, לא מנוסח אסור לגנוב, אסור לרצוח, כי התפיסה המערבית אומרת, לנו אין סמכות לקבוע. אבל אמרת חבר הכנסת סמוטריץ' שזה יותר רחב, שזה לא היה תלוי ברם בן ברק, היית משאיר איזה הערה צינית. אני רואה. אז למה אתה מתכוון? זאת אומרת, שורש העניין איפה הוא? שורש העניין זה שהמובילי השיח ודעת הקהל, בין אם בתוך השדה הפוליטי ובין אם בשדה התקשורתי בשמאל, שוב, לא מבקשים לנצח דיון, לא מבקשים לשכנע, אלא מנסים למנוע את הדיון. למה? כי הם מפחדים? הם מפחדים מהטיעונים שלך? כן, כי הם יודעים. בוא, אתם רוצים לדבר על מדינה פלסטינית? בואו נסתכל 70 שנה אחורה ונראה איך זה קרה. ונראה לאן כל פעם ניסיונות הוויתור שלנו אל מול הדחינות הערבית הביאה. בואו ניגע במדינה פלסטינית. בואו ניגע קודם כל בזהות היהודית של מדינת ישראל. אז בדיוק, אז בואו נדבר על זהות. תשאיר לפרק שיש לנו על בני גנץ וגדי איזנקוט. אבל יאיר לפיד על הזהות היהודית. אתה יודע מה, גם על הזהות המזרחית, המסורתית. אז אני אומר שוב, אם יצטרכו לנהל דיון אמיתי, על איזה תוכן אנחנו יוצקים לתוך המושג הזה מדינה יהודית, אז גם הוא יראה שרוב הציבור איתנו. רוב הציבור רוצה שהפרהסיה, שהציוויון, שהמרחב הציבורי יהיו בסממנים יהודיים אמיתיים, אחרת זאת לא מדינה יהודית, מה הצדקת קיומנו כאן? והוא רוצה לראות את זה בשבת, והוא רוצה לראות את זה בחמש, בפסח, בבתי החולים ובבסיסי צה"ל. והוא רוצה לראות את זה במשרד החינוך, והוא רוצה לראות, כן, שלא מבטלים את הבגרויות בתנ"ך ובהיסטוריה ובספרות. רוב הציבור יהיה איתנו. אז מה עושים? אז מנסים למנוע את הדיון, אומרים, חבר'ה, אלו הולכים לכפות, והולכים לזרוק נשים, והולכים לכפות. Okay. אנחנו לא שם, אני לא מוכן להתנצל על מה שאנחנו לא, ולוכיח שאין לי אחות, אני רק אומר לשמאל. הגיע הזמן שהשמאל יתחיל לייצר, אגב, אתה יודע, חלק מהדמוניזציה הזה, זה בדיוק השיח של רק לא ביבי. הם לא מסוגלים הרי להתמודד לגופו של עניין עם הפעולות של ביבי, עם ההשקפות שלו, עם התפיסות שלו, זה נכון בכלכלה, זה נכון בתחום המדיניות. אגב, לי יש לא מעט ויכוחים איתו, אבל אני עושה אותו לגופו שלו, אז מה עושים?
הופכים את ביבי למושחת. הופכים את ביבי למי שמתעסק, הופכים אותו למי שמתעסק בענייניו הפרטיים. ראיתי היום איזה כתב, אני באמת בוש ונחלם, שאני לא רוצה לומר את שמו, שאמר שביבי צריך, כדי לנצח, הוא צריך להסביר לציבור, לשכנע את הציבור שהוא לא פועל לטובתו האישית לפני טובת המדינה. מזל שלו גם לא צריך להוכיח שאין לו אחות. למה עושים את זה? כי אתה צריך להתמודד עכשיו עם ההישגים המדיניים של נתניהו, אתה צריך להתמודד עם ההישגים שלו בכלכלה לאורך השנים, אתה צריך להתווכח איתו לגופו של עניין, אתה לא יכול. אז תכפיש אותו, תפוך את זה למושחת. חבריך להתיישבות, נדמה לי באפרת, בישיבת אפרת, מקבלים אתמול את גדי אייזנקוט ואת מתן כהנא, וגדי אייזנקוט באופן ישיר שם להם על השולחן. התנתקות, בני גנץ באוסלו וההתנתקות, היו דברים טובים, כן. ואני עוד לא נכנס איתך על כל מה שקורה, האינתיפאדה השלישית שקורית כרגע בעיניי ביהודה ושומרון, ואיזה סוג של שקט אפילו, אתה יודע, של ה... סליחה על העניין, של הפיינשמייקרים האלה, שרוצים את המסגרות ומוכנים לקבל את ה... את השקט. למה? כי יש דמון שקוראים לו נתניהו, יש דמון שקוראים לו... אני בעניין הזה רוצה לומר תודה. לגנץ ולאיזה איינקוט, שפעם אחר פעם חושפים את האמת. הרי מה קורה? שוב, זה חלק, אתה יודע מה, זה בדיוק מה שדיברנו קודם. מה עושים כשאי אפשר לשכנע בעמדת שמאל? מחביאים את השמאל, עוטפים אותו בכמה עלי תאנה נחמדים, דתיים, דתיי מחמד נעימים כאלה. מרוקאים, שחורים, כל מיני כאלה. ממציאים מושג חדש שנקרא מרכז. תשים לב, יש ימין ויש שמאל מרכז. אין ימין ושמאל. אף אחד לא ידבר על הימין מרכז. לא, גם יש שמאל ערבים. זה לא רק שמאל, זה שמאל ערבים. לא, אז אין דבר כזה. יש גם המאפיין. יש שמאל מרכז, יש גוש ערבי בנפרד. גם אנחנו בערוץ חתנו. אתם היחידים. כן. עכשיו אתם היחידים שמתקנים את זה. ואנחנו נתקן את זה. יש כאן וידוי, כן, נסביר, על הדגם, הסקר שהיה אתמול, והמדגם היה כתוב מפלגות הימין ומפלגות מרכז שמאל. אז אני צריך לדעת, אין דבר כזה. המרכז זה ישראבלוף. זאת המצאה מציא המצאות ומפזיר מסך עשן. וצריך לדעת, גנץ הוא שמאל נקודה, הוא שמאל מדיני, הוא שמאל ביטחוני, הוא שמאל זהותי, הוא שמאל כלכלי, לך לפנסיות, לך ל... הוא שמאל... על זה אין מה לדבר בכלל. עכשיו, פה בעניין הזה אני שמח שאומרים את האמת. עכשיו, דרך אגב, זאת לא מילה מגונה. איך החברים באפרת מקבלים אותו? אז זה בסדר. לא, שמקבלים אותו ולא טוענים כלפיו, הרי מה אתה רוצה? הבנתי דווקא שנשאלו שם לא מעט שאלות קשות, אני בעד. כן, אני לא ראיתי זה. אני חושב שהכניסו אותי תמר בן גביר לבליך, וזה מצוין, ואני לא נגד לך, אני בעד ש... אני בעד שבתי ספר, מוסדות חינוך, יכניסו את כולם ויצרו שיח דמוקרטי, אין לי שום תלונות כלפי. כן, יש לי. אני חייב לשאול את זה. איך אנחנו רואים פעם אחר פעם, וגם ציינתי את זה קודם, בכירים במערכת הביטחון הישראלית, בצבא, במוסד, שיוצאים מהמערכת, ובסוף אנחנו מגלים את פניהם האמיתיות. כי משפטים אותה מאלוף משנה. זה פשוט מדהים, כל כך הרבה נציגים. אני כתבתי לפני כמה שנים פוסט. ניסיתי באמת לחשוב, מה גורם לזה שרוב הקצינים הבכירים בסוף הולכים שמאלה? כמעט כולם. אתה יכול לספור, גלנט, בסדר, כמעט על יד אחת, גלנט הגיע, היה אלוף, הגיע לימין, אין כמעט כאלה. ואני נתתי לעצמי שני ניתוחים. אז קודם כל, צריך לדעת מה הביצה ומה התרנגולת. חוסמים את אנשי הימין, מקדמים את אנשי השמאל. הרי במשך שנים, האליטה ששלטה בצבא הייתה אליטת מפאי, שיבטה את עצמה, כמו שברדוגו אמר. יש תקרת זכוכית כאן? אז זה לא שכל הקצינים הולכים לשמאל, זה שהשמאל נהיה קצין. אבל אני רוצה להציע ניתוח עומק יותר גדול. תראה, יש פה קושי מוסרי אמיתי. בסוף, איש צבא, הוא את הסבל שהוא גורם, נניח, לאוכלוסייה הפלסטינית, אני רואה בעיניים. הוא עומד במחסום, הוא עוצר אותם במשך שעות, הוא נכנס לבתים, מבצע מעצרים. את הפיגוע שהוא מנע, הוא לא רואה מול העיניים. למרבה הצער, אחת לה, אנחנו מקבלים תזכורת למה קורה כשהחבר'ה האלה, כן, הנמרים מצליחים לברוח מהכלוב ולשחרר לתפר, ואנחנו משלמים לזה מחירים מאוד כבדים. זה מייצר לו קושי מוסרי מאוד גדול. ולכן אם אתה לא בא עם עולם ערכים, מוסרי, בנוי, עם אמונה בצדקת הדרך, אתה נורא בקלות מתבלבל. אתה מבין את זה, אתה חושב שאתה היום יום רואה, הרי באמת, לאף אחד מאיתנו לא כיף לראות את הסבל של החולפה. אנחנו רק מבינים שזה קריטי כדי שאנחנו נוכל להסתובב חופשי ברחובות מדינת ישראל בהתיישבות ולנסוע בצירים בלי להיות מתחת. הבנתי לתקופה שבה כמעט ואין פיגועים, וזה קורה אחת ל... אנחנו נמצאים היום במציאות שכמעט כל יום יש פיגועי ירי, אנחנו רואים את האיום. רק מאתמול 9 פיגועים. כן, אז א' צריך לומר. אז הטיעון הזה הוא כבר... 9, החיילים יודעים מה הופעה לך, זכרו לברכה, זה משהו שקרה עכשיו, החיילים יודעים למה הם נלחמים. אולי השיבוט הזה שעליו מדבר בורדוגו הוא יותר... החיילים יודעים, מתקרב לנקודה. זה השטח יודעים, הבעיות מתחילות בדרגים היותר גבוהים, וגם שם יש אנשים טובים, אני צריך להיזהר מלהכליל. תשימו לב, אגב, לטרור המושתק. תשימו לב להודעות הדוברות של דובר צה"ל
ושל דוברות המשטרה בימים האחרונים. אין פיגוע. מסתננים חמושים בנשקים נתפסו על הגדר. לא פלסטינאים, לא מחבלים, לא ערבים. אירוע השלכת חפצים בלתי מזוהים היום בגבול סוריה. דובר צה"ל עושה מעשה רמייה. נתקבלה תלונה על שמיעת כל ירי. כן, פיגוע ירי של מחבלים לעבר רכב של משפחה ישראלית שבנס... משפט אחד איילת שקד לסיום. ידעתי שתביא את זה עכשיו. אי אפשר שלא לסיים לי על זה. איילת שקד לא עוברת אחרי. היום פתחה בשצף כסף כנגד... שיקלי. שיקלי, כנגד הימין, כנגד מערכת המשפט, כנגד התפיסות שלכם מערכת המשפט. לא הבנתי. שבוע שעבר היא אמרה שהלב של הח... לפני שבועיים היא אמרה שממשלת ימין זה אסון. שבוע שעבר היא אמרה שממשלת ימין זה כמה שהלב שלה בימין. ועדיין יש ציבור שרובו חובשי כיפות שמאמין לה. 2.5 מנדטים כאלה. אני רוצה להגיד לחברים האלה, אגב, שהם חברים שלי ואני אוהב אותם ובעיקר מעריך אותם. אני מוטרד מאוד מהמחשבה שאחד הציבורים הכי אידיאליסטיים, הכי אחראים, הכי מעורבים, הכי תורמים למדינת ישראל יהיה זה שבסוף יפיל את הימין. ולמה זה קורה? אם הם כל כך מוערכים וכל כך חכמים... אני רוצה להגיד שני דברים. למה? אני רוצה לא... מה, זה סוג של גזענות? זה סוג של תפיסת עולם נגד הביביסטים? סוג של סוציולוגית? סוציולוגית הם לא יכולים להתחבר? אבל קשה להם גם איתי, לא עם הביביסטים, וזה בסדר. קשה להם גם איתי במובנים מסוימים וזה בסדר. אני רוצה לומר להם שני דברים. א', איילת שקד לא עוברת אחוז חסימה נקודה. כל קול שמצביע לה זה קול ש... פוגע במחנה הלאומי ובמדינת ישראל. אני מזכיר שכל השנים האחרונות של חוסר היציבות והבלגן שהגיעו עד הממשלה האחרונה הרעה עם תומכי הטרור, תוצר של הרפתקה של בנט ושקד בסבב א', שזרקו לנו 4 מנדט מתחת לחוד החסימה. עד עוד אפשר היה להגיד בטעות, לא ידענו, לא חשבנו, היו סקרים מאוד טובים. היום היא לא עוברת אחוז חסימה והיא חייבת לפרוש, אחרת היא מסכנת, היא היחידה בכל הסקרים כמעט. אוקיי, שעומדת בין הימין לבין הזה. והדבר השני, אני רוצה להגיד לחברים האלה שלי שמתלבטים הילד. תשאלו את עצמכם, איזה מסר אתם מעבירים לילדים שלכם? האם אתם מחנכים את הילדים לעולם שבו אין מחיר לשקר, אין ערך לאמת, אין שום משמעות לאדם שאמר א' ועשה ב', שהילדים שלכם אחר כך לא יאמרו אמת? אז בוא תן לי להבטיח. תסתכלו לכם בלבן שבעיניים, ואתם תנסו להסביר להם כמה זה חמור לשקר, וישאלו אתכם רגע, אבל הצבעתם שקד בלי למצמץ. אנחנו צריכים לסיים. חבר הכנסת סמוטריץ' הבטיח לנו לפני הרעיון פה שהוא הולך לכתוב מכתב תשובה או מאמר תגובה בפייסבוק שלו, ובטח שיופץ, לאריאל שנאבל שכתב ביום שישי האחרון. כתבתי את דבריו. אני מחכה לזה, אני חושב שצריך לראות את זה, כי זה ממאמר התשובה. שנאבל מייצג את אותם אלה שאתה מדבר עליהם. שנאבל, תדע לך, הוא איש טוב, הוא חבר, איש ערכי מאוד. איש ערכי ואהוב. לא נתקרב לדברים אישי, אלא לדברים שהוא מייצג. לא, אני אומר את זה בהערכה גדולה לאריאל ולתוכן של הדברים. מה שאומר, זה לא לבן אדם. קראתי דברים, לקחתי יומיים לחשוב, ותהיה תשובה. קוטעים אותם. היה לך כאן שיעורי בית מברדוגו, זה מעניין. זאת בשורה רצינית.